בסרטון הבא נדגים על מודל קיים את השימוש בפקודת טול ליצירת חורים וקדחים, בנוסף נשתמש בפקודת פאטרן לצורך שכפול של אותם קדחים. אני אבחר כאן את המודל האחרון שהשתמשתי בו בהיסטורי, ואני רואה שיש לי כאן את הסקט שמנו שהוא נבנה. כרגע אני לא צריך אותו, אז אני עושה לו הייד פשוט בעל העין כאן, ואני לא רואה אותו. הלך כאן לפקודה של הול, משנה כאן מהבחירה מאיזשהו קדח לחור רגיל. אני רואה שכאן זה על סימפל, אני יכול לבחור שזה יהיה גם איזשהו קונוס או איזשהו קנטרבורד, אבל אני רוצה שזה יהיה סימפל רגיל, ובא לכאן למטה, עומד כמה שניות כדי להבטיח שזה הנקודה שאני רוצה לעבוד איתה. אני מחכה לקוויק פיק ובוחר איזשהו existing point. אני רואה כאן שזה נמצא בבוליאן על סאבסטרקט, כלומר על חיתוך. אני יכול גם לשנות את זה לנן, ואז זה יהיה איזשהו גליל בתוך גליל. זה מתאים לי, אני לוחץ OK, ואני רואה שכאן יצרתי את אותו קדח. בוא נוסיף איזשהו קדח הפעם ולא סתם חור. אז אני שוב בוחר בפקודה של הול, משנה כאן ל-thread hole. מקודם בחרתי כאן את ה-size 1, וזה באמת מתאים לי לאחר שבדקתי שזה המשטח שאני רוצה לעבוד עליו עם פסיעה של 0.25, והפעם אין לי איזשהו קדח להסתמך עליו, אז לכן אני אבוא לכאן בפוזישן ל-sketch selection, נחץ עליו ואני אבחר כאן את המודל הזה, נחץ עליו OK, ואני אלך כאן בבחירה לפוינט, נסמן לי איזשהו פוינט כאן, מתוך המידה האוטומטית שנתנה לי, נחץ על הדאבל קליק, ואני רוצה שהמרחק יהיה 10, נסגור את זה, ובקונסטרקשנס, אני רוצה שזה יהיה הוריזונטלי, אני אבחר את הנקודה הראשונה, אני אתן קליק, אמצעי על הגלגלת, ואני אבחר כאן את ראשית הצירים כדי שהם יהיו הוריזונטליים. לאחר מכן אני לוחץ על פיניש, אני מוודא שוב שכאן זה בבוליאן על סאבסטרקט, ואני רואה שכאן יש לי את הבחירה של Until Next או True Body. במידה והיה לי כמה קדחים, כמה מעברים, הייתי משתמש באופציה הזאתי. אני יכול גם לתת איזשהו value ולמתוח את זה לפי כמה שמתאים לי, במידה ואני לא רוצה שזה יעבור לגמרי. אז אני משאיר על until next. אני יכול לראות כאן שיש לי preview, במידה ואני לא מסמן אותו זה לא מראה לי. בסך הכל זה נוח, אפשר לראות גם את הפריוויו הקודם. אני לוחץ OK ויצרתי את אותו קדח שהוא קדח עובר. אני אחץ על F8 כדי ליישר את המבט אליי, ועכשיו אני רוצה לשכפל את אותו קדח מסביב לאותו מעגל. אז אני הולך לפאטרן פיצ'ר, מסמן את אותו פיצ'ר, נותן קליק לאישור או לעבור השלב הבא בגלגלת. אני רואה כאן שבלייאוט זה על סירקולר, זה מתאים לי, ואני בא וכאן מסמן את ציר Z, ואני רואה שכאן יש לי כבר 4 שכפולים, אנחנו רואים את זה לפי אותם קדחים, אותם סימונים של מלבנים, ובזווית של 90 מעלות, זה מתאים לי. אני לוחץ OK, ואנחנו יכולים לראות שאותו חלק שוכפל, יש לנו 4 קדחים, ותודה רבה.